הזוהר הקדוש קורא לסוכה צילה דמיימנותה, צל האמונה. מדוע הזוהר קורא לסוכה צילה דמיימנותה? אומר הזוהר הקדוש, ובהרחבה רבנו הרי קדוש מרחיב את היסוד הזה, ואומר, ברגע שאדם נכנס לסוכה, הוא נכנס לצל האמונה. מה הכוונה לצל האמונה? ניתה בתוך, מאיר בתוך הלב שלנו אור של אמונה, ואומר רבנו הרי הקדוש שהאור הזה הולך איתנו כל השנה עד סוכות הבא. העניין של חג סוכות, של הסוכה, זה להיות, לחסות בצל כנפיך אסתתר. זה להיכנס לצל השכינה, לצל הכנפיים של השכינה, ולהיות כל השנה עם הקדוש ברוך הוא. כתוב בספרים הקדושים, שכשאדם חושב על הקדוש ברוך הוא, כשאדם מרגיש את האמונה בתוך הלב, אף אחד לא יכול להזיק לו, אף אחד לא יכול לצער אותו, וככל שאנחנו זוכים יותר להרגיש את צל האמונה משחך עלינו, מגן עלינו, על ידי זה אנחנו זוכים לשלווה, שלוות הנפש וחיי עושר פנימיים אמיתיים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.